של מונטפיורי ואחרים ראו שהעתיד היחידי ליהודים זה להוציא אותם מהחומות. להוציא אותם מהחומות זה בטח ירצו, אם ניתן להם בתים וניתן להם הכל, אז בטח ירצו לצאת, אבל זה לא ככה. פעם אומרים שלהוציא את היהודי מהגולה יותר קל מלהוציא את הגלות הגלות מהיהודי. ואחד הדברים שגם הם הבינו, שעד אז התקיים כל הפרנסה הייתה דרך החלוקה, שקיבלו תרומות וכסף מאירופה שיחיו, ומעט מאוד היו כאלו שפרנסו את עצמם, והבינו שכדי להתקיים צריך להוציא את היהודים מהחומות. תודה. להוציא את היהודים מהחומות ולתת להם דרך לפרנס את עצמם בתנאים תברותיים יותר טובים. עכשיו, הוא בא, רוב המונטפיורי ואחרים הקימו משכנות שעננים וימין משה שמוכרים לנו, וזה במערב העיר. אבל רב ניסנבק החליט שצריך גם בצפון העיר, מחוץ לשער שכם ולא משער יפו. והשכונה הראשונה שהוא הקים בערך, לא לתפוס אותי על תאריכים, אני לא היסטוריונית, בערך 1865, הוא הקים את השכונה הזאת. ובהתחלה הוא חשב להביא לכאן קבוצה של אשכנזים, ותודה. והאשכנזים באו לכאן ומשום מה זה לא הלך. לא היו יכולים, לא מנטלית לצאת מהעניין של החלוקה, וזה לא צלח. היו מריבות וכל העניין לא צלח. ואנשים עזבו וחזרו לעיר העתיקה. והניסיון השני, הוא החליט שהוא ייקח את הספרדים. הספרדים יודעים לעבוד, הספרדים יודעים להעריך שיפור במצב. ואולי הגלות שלהם היה אחרת מהגלות האשכנזי. והתיישבו כאן בעיקר מעדות הגרוזינים ומעיראק, ממקומות אחרים, והמקום תסס. התחילו לעבוד, קיבלו דירות עם עברור, עם סניטציה, עם הכל, והמקום תסס, ובסיאו היו איזה 350 משפחות כאן. זה לא רק הקטע הקטן הזה, זה השתרע על הרבה שטח גדול כאן. וכמו שאמרתי, המקום תסס, ואנשים הלכו לעבודה, ועברו השנים, ועם השנים אנחנו מתקדמים קצת קדימה עם הרכבת, המנהרת הזמן, ואנחנו מגיעים לשנת תרפ"ט. תרפ"ט מצלצל, מזעזע, והאסוציאציה הראשונה של תרפ"ט זה חברון. אבל אני רוצה להגיד שבאותו תאריך, באותו השבת, בי"ז אב בתרפ"ט, שבלמחרת בבוקר, בשבת בבוקר, טבחו בחברון, טבחו במוצא, טבחו בזיכרון יעקב. מעט מאוד אנשים יודעים שהיה טבח גם כאן במקום הזה. ביום שישי, זה התחיל ביום שישי בצהריים, הקהל הערבי היה על הר הבית, והמופתי מסית את כל הקהל,
עד שחם להם בדם והם יוצאים, והמקום היחידי יוצאים משער שכם, ומה השכונה הראשונה שהם נפגשים? זה שכונת ניסנדק. נכנסים לכאן ביום שישי בסביבות 11-12, הגברים בעבודה ובעיקר נשים וילדים נמצאים כאן וטופחים בהם. בפרוגרום הזה 18-19 אנשים, נשים וילדים, קיפחו את חייהם. ובין היתר היה אישה עם פעוט פחות מגיל חודש בזרועותיה. ושניהם מלאים דקירות והתינוק עקור עין. וכשנגמרו את כל הפרעות והרוצחים חזרו לבתיהם, הגיעה חברה קדישה והסתכלו על מה שיש כאן. ובאותה תקופה לא הייתה זקה לזיהוי גופות, והבינו מהר מאוד שכאן במקום הזה צריך קבר אחים. יום שישי בצהריים, חם, אני לא צריכה להגיד לכם, אתם מרגישים את זה היטב. והחליטו, אין מספיק זמן לפני שבת להכין את הקבר אחים. אז לוקחים את כל הגופות לחדר מתים, ומה שהיום בית חולים רוטשילד או מכללת הדסה ברחוב הנביאים. ואומרים שבמוצאי שבת יבואו לעשות את הקבורה, את הקבר אחים. כשהם הגיעו חזרה במוצאי שבת, פתחו את הדלת של החדר מתים. באותו ימים לא היה חשמל, זה היה בלוק קרח בחדר, ופתחו את הדלת ושמעו בכי של תינוק. התינוק הזה, שהיה עקור עין ומלא דקירות, שרד את כל השבת בין המתים, כל הזמן מושך בשמלה של אמא שלו, לא מבין למה היא לא מחבקת אותו וזהו. ועם השנים התינוק הזה נוצל, ועם השנים התינוק הזה גדל והצטרף לשורות הלח"י, והוא נמצא איתנו היום. שמואל? איפה שמואל? איפה שמואל? חנה, בזמנה היה רשום שהוא רק ידבר בערבית. אבל הוא היה פה קודם. כל המתים היו שם. לא. איזה, איפה הוא שמואל? טוב, הוא נמצא בקבוצה היום, הוא הצטרף לשורות הלח"י, חבר טוב שבא לי, עזרא, ומאז שאני שחררתי את המקום הזה, ועושים סיורים ודרכים מהירים בזכות ראשית ירושלים, ואחר כך הוא עולה להר הזיתים, לקבר האחים, הוא אומר קדיש על אמא שלו ועוד קרובים שנטבחו באותו יום. אחרי תרפ"ט ואחרי הזעזוע הזאת, היהודים לא חזרו לכאן. עד נכנסו לכאן משפחות ערביות עם הזמן, חיו תחת המשטר הירדני, ורק ב-1967, מלחמת ששת הימים, המקום נכבש וכל מה שיש כאן עבר למדינת ישראל חזרה הביתה. עכשיו, זה החלק של הפוגרום והחורבן. ולפני שאנחנו נתחיל לדבר על תקומה, הבטחתי לכם סיפור אהבה. אתם יודעים שהמקום הזה, קראו לו שכונת הגורג'ים. גורג'ים זה גרוזינים. וככה היה הכינוי של המקום, שכונת הגורג'ים, מרוב האנשים ממוצא גרוזיני שהיו כאן.
אבל יש תיאור מאוד יפה של המקום בספר של עגנון בתמול של שום על הכלב בלק שיוצא מהעיר העתיקה ורוצה להגיע לעיר החדשה. והוא אומר לכלבים, החברים שלו, אני הולך דרך שער יפו. ואומרים לו, למה שער יפו? אז תצטרך לעשות סיבוב מאוד גדול כדי להגיע לכאן. למה? תצא מדרך שער שכם ופופ, אתה כבר בעיר החדשה. אז הכלב אומר, תשמעו, אם אני אצא דרך שער שכם, אני אגיע לשכונה הזאת. ואתם יודעים איזה אנשים יש שם. הוא נותן תיאור של המקום, ואומר, גורג'ים, גורג'ים ענקיים, אכזריים. הוא מתאר אותם כמפלצות, וכל אחד שיראה אותו, יתפוס אותו, ייתן לו בעיטה. הוא אומר, אבל יש גם בבלים כאן. בבלים? מה זה בבלים? בבלים זה עיראקים. העיראקים הם לא כמו הגורג'ים, אין שום דבר כמו הגורג'ים, אבל הם גם. לא עם יפה כזה, הם גם ירמו אותי, ירמו לי ביטה. והוא אומר, יש גם חלבים כאן, חלבים זה עם יפה. אני יודעת, אני נשואה לאחד. אבל החלבים, כדי למצוא חן בעיני הבבלים והגורג'ים, כדי להגיד, אני אחד משלכם, גם הם יתנו לי ביטה. לכן, עדיף לי עם כל ה... תרחה, עדיף לי לעשות סיבוב גדול ולא להגיע לשכונה הזאת. סיפור מצחיק, אבל אולי יש בזה אלמנט של נכון, של האמת, של שהוא תיאר את האוכלוסייה כאן. אני רוצה להגיע עכשיו לעת המודרנה. חגרתם? ללחוץ על הכפתור, על הדוושה, אנחנו עכשיו עולים. יש לי שר המשקים. אנחנו מגיעים בערך שנות ה-90 של המאה הקודמת, זאת אומרת 1990-92, כמו שאמרתי, לא לתפוס אותי על תאריכים, והראש ממשלה שנמצא כאן, זה אותו שנמצא באותו תקופה, הוא אותו ראש ממשלה שנמצא בכנסת היום, ביבי נתניהו. ובאיזשהו שלב, לא זוכר בדיוק מתי זה קרה, נתניהו אמר שהוא הולך לחתום על הסכם וואי. הסכם וואי, בין היתר, עם כל המעלות שלו, הוא גם אומר שהוא ימסור את מזרח ירושלים. וזה לא יושב לי טוב. וחנה מחליטה שהיא צריכה לעשות משהו, לעשות מעשה, ו... אין לי זמן, אני לא הצגתי את עצמי, אני מיילדת במקצוע, אני עובדת משמרות, יש לי הרבה עיסוקים, ואין לי זמן להפגנות, ואין לי זמן לעמוד בצמתים, אבל אני בכל זאת אמרתי, אני צריכה לעשות משהו, ומה שאני מחליטה לעשות זה לגאול בית מהערבים, איזשהו מקום במזרח ירושלים, ואולי כשיגיע הזמן שנתניהו רוצה למסור את זה לערבים, אולי מישהו יגיד, רגע, יש איזה משוגעת שגרה כאן, ואי אפשר למסור אותה על פלטה לערפת. משוגעת. אוקיי, משוגעת, אבל אני חושבת שזה משוגעים שהקימו את המדינה הזאת, משוגעים של כל הדורות שבזכותם אנחנו חיים של חירות כאן היום. אלו שעלו, אם זה ללחם במלריה בצפון או לכבוש את הנגב, לא משנה, אבל זה תמיד היו אנשים עם חזון ושיגעון. חכה. אבל זה מה שאני מחליטה לעשות.
אבל זה לא דבר שאפשר לפרסם בלוח העיר, מחפשים, לגבור ביי, מהערבים אנחנו יודעים טוב טוב מה יקרה למישהו שיפלה. אבל ידעתי שיש אנשים שמתעסקים בזה בסתר, והתחלתי חיפושים. חיפושים לכל העמותות הרגילות, וכולם אמרו לי, גברת, יש לה $500,000 יש מה לקנות, אבל הסכום הלא כל כך מזערי בשבילי, אבל מזערי באופן גלובלי, אין שום דבר. ואני מדברת ומדברת ואין עונה, ואני לא מתייאשת. ובין העמותות שדיברתי איתם היה ראשית ירושלים, קראו להם משהו אחר, אבל יום אחד אני מקבלת טלפון, ואומרים לי, חנה, יש משהו בשבילך, אבל צריך, א', החלטה מהירה תוך 24 שעות. אם אתם זוכרים, היה שלג של גדול מאוד ב-94, שבכל, אפילו לנגב הגיע שלג, ובאותו שנה היה הודעה בעיתון על קוץ, הזוג קשישים, שקפו למוות במיטם כאן. ומחפשים את הבן באמן שיבוא לקבור את ההורים. וזה בדיוק מה שחיפשו העמותה. כל פעם היו עוברים על היתומים לקבל. מי שהיה כאן מימים העברו, יש לו זכות בתור, לא זכות, יש לו זכות מדיני בתור תושב מוגן. ברגע שהם מתים ואין מישהו מקרבה ראשונה בתוך הדירה, זה נגמר. והעמותה הצליחה לאתר את הצאצאים של הגרוזינים המקוריים שהיו כאן. היו מגעים ואמרו לי, את צריכה להחליט תוך 24 שעות לפני שזה יגיע לתקשורת, את צריכה לדעת שאת לא יכולה